הוא הכוכב הבלתי מעורער של תוספי התזונה בשנים האחרונות, וככל שעובר הזמן, כך מתרבות ההוכחות שהוא מסייע ביותר ויותר מצבים בגוף. סבתא המליצה לנו לשתות שמן דגים, אבל היום יש לנו את תוסף האומגה 3, וכדי להרחיב עליו, הזמנו היום לאולפן את שירלי קיטרון, דיאטנית ורוקחת סופר פארם. שלום שירלי. אז מה זה בעצם אומגה 3? אנחנו שומעים את השם הזה שנים רבות. אז אומגה 3 זה בעצם קבוצה של חומצות שומן שהן חיוניות לנו לגוף. זאת אומרת שאנחנו חייבים לקבל אותם מהמזון. הגוף שלנו לא יכול לייצר אותם בעצמו. ובעצם טובות לנו להמון המון דברים. חומצות שומן חיוניות חשובות לתפקוד של התאים. הם נמצאים במעטפת של התאים. ונמצאים בחומרי מוצא להמון המון דברים שאנחנו צריכים בגוף. ואומגה 3 אנחנו מוצאים באמת במגוון דברים כמו פעילות לב ולחץ דם, כלי דם, למשל, להורדה של רמות טריגליצרידים. בנושא של תפקוד המוח, נושא של דיכאון, מצב רוח. בואי נתרכז באמת במוח. הוא משפר את הריכוז, התוסף הזה? אנחנו רואים שלפעמים שיש קשיים של קשב וריכוז, יש באמת רמות נמוכות של אומגה 3. מצד שני, אנחנו גם רואים במחקרים שאם אנחנו נותנים אומגה 3, אנחנו יכולים לפעמים לעזור ולשפר. אנחנו יודעים שאומגה 3 פשוט חשוב לתפקוד ולמבנה של המוח. אז שנת הלימודים ממש בפתח, מאיזה גיל אפשר לתת את ה... אז קודם כל התזונה, קודם כל בתזונה, אם אנחנו יכולים להשאיר את התזונה שלנו באומגה 3, מדובר על באמת דגים, אני יודעת שזה קצת קשה, מדובר על דגי ים צפוני, דגים של מים עמוקים, טונה, סלמון, דברים כאלה שאנחנו לא תמיד אוכלים. אפשר למצוא אומגה 3 גם באגוזים, בשמן קנולה למשל, אני ממליצה להשתמש בו בבית. ובשמן דגים של סבתא, זה כמובן, אבל זה לא רלוונטי להיום. אז יש לנו תוספים שבאמת הם מתבססים על שמן הדגים הזה, ואפשר לתת אותו גם מגילאים צעירים מאוד, אפילו מגיל שנה יש לנו היום תוספים שאפשר לתת, אם זה סירופ, או אם זה כמוסות ללעיסה לילדים קצת יותר גדולים, וכמובן למבוגרים, לבליעה. אגב, מישהו צמחוני, טבעוני, לא אוכל דגים, יש לו פתרון? אז אמרנו שיש גם מקור צמחי לאומגה 3, אז יש היום תוספים שמתבססים על המקורות צמחיים, כמו זרעי פשטן, מרווה, דברים כאלה, אבל חשוב לציין לגבי התוספים שהם ממקור צמחי, שהאומגה 3 שאנחנו מדברים עליהם היום, השמות מוכרים יותר זה EPA, DHA, זה בעצם השמות של אותם חומצות שומן חשובות, בעצם במקור הצמחי הם לא באות בצורה הזאת, הגוף צריך לעשות איזשהו היפוך ולהביא אותם לצורה הזאת שאנחנו רוצים אותה. לפעמים זה קצת פחות יהיה יעיל, ומי שאין לו בעיה, אני כן הייתי ממליצה לצרוך את האומגה 3, כן ממקור מן החי ולא צמחי. ברור. תוך כמה זמן אפשר לראות השפעה של התוסף הזה? אז קודם כל זה מאוד אישי, ההשפעה הזאת. אנחנו צריכים לזכור גם, זה תוסף תזונה, ויכולה להיות לו השפעה מטיבה, לא תמיד הוא יכול לפתור את כל הבעיות, אבל הוא יכול לעזור, וזה לוקח מספר שבועות, צריכים להיות סבלנים, אני חושבת לפחות חודש, ולפעמים אולי אפילו טיפ-טיפה יותר, אז לקחת את זה בחשבון. עכשיו, יש אנשים שזה עלול להיות מסוכן בשבילהם, או... בדרך כלל, רובנו קודם כל בתזונה, אין לנו בעיה להשאיר את התזונה. אם אנחנו מדברים על תוספים, מי שיכול להיות בעייתי, זה אנשים מבוגרים שלוקחים תרופות לדילול דם, מכיוון שלאומגה 3 יש גם אפקט קצת של דילול דם, אז צריך באמת לבדוק שלא יהיה לנו אפקט גדול מדי. להתייעץ עם הרופא. מחקרים אחרונים דיברו גם על יתרון של אומגה 3 לנשים בהיריון. נכון. אנחנו רואים את זה קודם כל בנושא של התפתחות העובר. לעובר, להתפתחות המוח, להתפתחות מערכת הראייה. מחקרים הראו ילדים שנולדו לאמהות שצרכו בהיריון אומגה 3, וראו מבחנים טובים יותר של התפתחות וקישורים חברתיים ודברים כאלה. גם לנשים עצמם פחות סיכון לדיכאון אחרי לידה, יותר, פחות סיכון לנושא של לידה במועד, במשקל תקין, פחות לחץ דם בהיריון, והמון המון פרמטרים נוספים שבאמת חשובים. שמי, אותי שכנעת. שירלי קיטרון, תודה רבה. עד כאן על אומגה 3, ועד הפעם הבאה, רק בריאות.